במושב צופית, בין בית בר לכפר סבא, מסתתרת לה אחת האחוזות המפוארות ביותר באזור השרון. הווילה הטוסקנית בנויה על מגרש של 8 דונם, הנמצא בנחלה המסתרת על שטח של 26 דונם, ובה מטעים, בוסטן ארץ ישראלי הכולל עצי פרי והדר שונים, ובו 3 בריכות דגים עם נחל המחבר ביניהן. בריכה באורך 25 מטרים ואפילו מגרש כדורסל. הנכס הזה מתוכנן על ידי הארכיטקט יונתן מונג'ק. מונג'ק ידוע כאדריכל שמשלב את הבית עם הסביבה שלו. ולכן הבית יושב על מישור, ואז המגרש יורד למטה במדרון, ומנצלים, פה מנוצל כל השטח של המדרון. בעצם זה בית ים תיכוני אידיאלי. זה בית שהוא כולו אווירה ושלווה והרמוניה. הבית בגודל 480 מטר מרובע, כולל 4 חדרי שינה עם מרפסת פרטית לכל אחד, חדר מקלחת עם אמבטיה שוקלת 2 טון שנחצבה מאבן אחת, חדר קולנוע, סולון ענקי ומטבח מאובזר. בבית 250 מטר מרובע של חלונות בלגיים, כאשר התקרות בחלק מהחדרים, כולל במסתרונות והרצפה, עשויות מעץ. בעלי הבית בחו באבן קורקר מבניינים ישנים, כדי שזאת תשתלב בצורה מושלמת וטבעית בתוך נוף המושב, ולא במשהו מנותק מהנוף הטבעי. כל החוץ נכנס פנימה. זה היה בעצם התכנון של הבית. הבית הוא מין indoor-outdoor living. והבית זורם בצורה מדהימה. אתה נכנס, יש לך את השטח הציבורי שזורם לשטח הזה של הגינה, ויש את השטח מתחת לפרגולה שמחבר את שני האזורים. ואז יש את היחידת הורים שהוא בקומת הקרקע, ומפה אתה יכול לצאת ישר החוצה לכל הגינה. ומה עם המחיר אתם שואלים? ובכן, מי שיש לו לא פחות מ-22 מיליון שקלים יכול לרכוש לעצמו אחוזה טוסקנית של ממש במרחק של 20 דקות נסיעה בלבד מתל אביב. באותו הסכום, דרך אגב, אתם יכולים לרכוש לעצמכם דירה של 400 מטרים מרובעים במגדל יוקרה בתל אביב. לבנות בתים במושבים זה תהליך ארוך ויקר, ואנשים משלמים הרבה על הזכויות בנייה. על כל מטר מעבר 160 מטר צריך לקנות את הזכויות מהמנהל, ולכן לבנות את הבית הזה למשל היה מאוד מאוד יקר. אבל אם אתה משווה את זה לנכסים בתל אביב או בכל מקום אחר, זה יחסית זול.